שלום לכולם. היום נספר את הסיפור, משהו. את הסיפור כתב אביאל בסיל. עכבר התחיל לחפור. חפר וחפר וחפר. ותראו מי הגיע. באה ארנבת ושאלה, מה אתה מחפש? משהו, אמר לה העכבר. גם אני אחפש. הנה עוד מישהו בא. בא קיפוד ושאל, מה אתם מחפשים? משהו מקסים, אמרה הארנבת. גם אני אעזור בחיפושים. והנה עוד מישהו מצטרף. באה גירית ושאלה, מה אתם מחפשים? אמר לה הקיפוד, משהו נוצץ. גם אני אצטרף. והנה עוד מישהו בא. בצע ושאל, מה אתם מחפשים? הגירית אמרה, משהו גדול. וכבר יש לנו צב וגירית וקיפוד, ארנבת ועכבר. כולם ביחד מחפשים. גם אני יכול. עכבר, ארנבת, קיפוד, גירית וצב חפרו וחיפשו, חיפשו וחפרו. פתאום עכבר נעצר. מה הוא מצא? מה הוא מצא? איזה בור עמוק הוא חפר. אבל מה יש בפנים? שום דבר. לאן הוא הולך? מה הוא מחפש? ארנבת, קיפוד, גירית וצב טיפסו אחריו. מה מצאתם שם? משהו מקסים, משהו נוצץ, משהו גדול, משהו נהדר. מה הם מצאו? משהו. תראו את כולם עומדים פה על הגבעה שהעכבר חפר ומסתכלים על השמש הגדולה, הנוצצת.